תאוויז דף חס, אנחנו מתחילים לקראת סוף העמוד הקודם. אמרנו במשנה לפני הספר סמוך למלחץ שהתפלל, וגם לא ייכנס למרחץ ולא לבורסקי ולא לדין. מבארת הגמרא. התחלת הספר איזו היתו, אומר לו שאם הוא כבר התחיל, הוא לא צריך לעצור. מתי זה? מי שיתחיל לגלח. היינו תספורת בפועל. שואלת על זה הגמרא ואותני, ישב לו לגלח, באו ואמרו לו, מת תבין. הרי זה משלים את ראשו, יכול להסתפר. אחד המגלח ואחד המתגלח, בין אם למגלח נפטר אביו, ואז הוא אסור במלאכה בזמן האבלות, או המתגלח שאסור בתספורת. אז מה אתה רואה? שעצם זה שהוא כבר ישב לו, זה כבר נקרא התחלה. לא צריכים שהוא יתחיל להסתפר בפועל. אז לכן הגמרא אומרת, גם אצלנו לא את אלא מי שיתעטף בלונתי. ברגע שהוא מתעטף עם הסודר הזה, ששמים עליו ברכיים, שלא יפלו השערות על הבגדים, זה כבר נקרא תחילת התספורת. התחילת המרחץ איזוהי רב זריקן בשם רב חנינא, אמר משיתיר חגורו. אז הרב מביא כאן את ה, מה שכתוב במסכת דרך ארץ רבה. שם כתוב הנכנס למרחץ, אז קודם מה הוא יעשה? כיצד יעשה? חולצת מנעליו זה ראשון, מסלק את כובעו זה שני, הוא מסיר את טליתו זה שלישי, הוא מתיר את חגורו זה רביעי, הוא פושט את חלוקו וכולי. אז רב זריקה, בשם רב חנינה, אמר, משיתיר חגורו, היינו את הפעולה הרביעית, רק זה נקרא שהוא התחיל. אבל אם הוא רק פשט את הטלית ועוד לא התיר את החגורה, אז שילבש בחזרה וילך להתפלל מנחה. הרב אמר, משיתיר מנהלו, מנהלו זה הדבר הראשון. כבר זה נחשב שהוא התחיל את המרחץ. כהדא הרב ישוע בן לוי אביאליף, שמה? אביאליב שמע פרשתה, הוא היה רגיל לשמוע את הפרשת השבוע מן ברברי, מן הנכד שלו, בכל עורבת שבת. כל ערב שבת הוא היה שומע ולומד עם הנכד שלו את פרשת השבוע. חד זמן, פעם אחת הוא שכח אינשי, ואל מסחי בהנדימוסין דה טבריה, הוא נכנס להתרחץ באותו בית מרחץ של טבריה. ואבי מסתם מחלקי כתפי רבי אחי אברבא. פתאום אינהר דלא שמע פרשת מן בר ברי. הוא נזכר שהוא עוד לא שמע מהנכד שלו את פרשת השבוע, וחזר ונפק לוי יצא מבית המרחץ והלך ללמוד. מה, ומברר את הגמרא באיזה שלב זה היה. רבי דרוסי אמר ככה, זאת אומרת הוא עדיין היה לבוש. ואז הוא יצא, אבל ייתכן שאם הוא כבר היה פושט את בגדיו הוא לא היה יוצא. רבי לאוזובר ברבי יוסי אומר שליח מנויהו, הוא כבר היה, הוא כבר פשט את בגדיו. אף על פי כן כשהוא נזכר הוא לבש את הבגדים והלך ללמוד. אז אמר לי אחי הבר אבא, ולא כן אלפן רבי אם התחילו אין מפסיקין, אז אם הוא כבר שלח את מנוי, כבר הפשיט את בגדיו, אז למה הוא הפסיק? אמר לי אחי הברני, קלה היא בעיניך המעלה הגדולה הזאת, שכל השומע פרשה מן בן בנו כאילו הוא שומע מהר סיני. מאיפה זה נלמד ומאי טעמה? כתוב בפסוק, והודעתם לבניך ולבני בניך, אם אתה לומד עם הנכדים, זה כבר נחשב יום אשר עמדת לפני השם, אלוקיך וחורם. רב חזקיה, רב ירמיה, רב חיה בשם רבי יוחנן. אם יכול את לשלשל את השמועה עד משה, אם אתה יכול לומר שמועה שאתה שמעת, להגיד אותה מפי האומר, ו... איש מפי איש, עד משה רבנו. שלשלה. ואם לתפוס או ראשון ראשון, בעל השמועה הראשון, או האחרון, אחרון אחרון. מה איתה אמה? מה המקור? כתוב הודאתם לבניך ולבנה בניך, יום אשר עמדת. היינו עד יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורף. גידול אמר, כל האומר שמועה מפי אומרה יהי, יהא רואה בעל השמועה כאילו הוא עומד כנגדו. מה המקור לזה ומה איתה אמה? זה הפסוק בתהילים. אך בצלם התהלך איש. שצריך לראות כאילו צלם של אותו אדם עומד לפניו. כתיב, רוב אדם יקרא איש חסדו, ואיש אמוני מי ימצא. היינו, רוב אדם יקרא איש חסדו, זה שאר כל אדם, שהם לא כל כך נאמנים כשהם מעבירים, מעבירים איזה שמועה. הם לא כל כך מדקדקים. אבל איש אמוני מי ימצא זה רב זעירה, שהוא היה מאוד מדקדק בשמועות שלו. הוא לא היה הוא אומר שמועה רק מפי אדם מדויק. דאמר רבי זעירא עלי, תנן צריכין חששין לשמוע תדר רב שישס. דאוגה במפתחה, הוא סגין נאור, הוא לא יכול לראות, אז הוא לא יכול לצייר לפניו את בעל השמועה. אמר רבי זעירא לרבי יסע, חכים רבי לברפדאיה, דאט אמר שמוע, אתה משמע, אתה הכרת את ברפדה? אתה אומר, את אומר שמועות משמו? אמר לי, רבי יוחנן אמרן משמו, ואני סומך על רבי יוחנן. אמר רבי זעירא לרבי בר זבדא, חכין רבי לרב, אתה הכרת את רבדא, אתה אמר שמו אתה מדשמי, אמר לי רב עדה בר אהבה, אמרן משמו, ואני סומך על רב עדה בר אהבה. ולא לבורסיקי. אז הגמרא מתפלט. אתה אומר שלבורסיקי לא מפסיקים לתפילה, אבל מפסיקים לקריאת שמע. איך? היא תחמי, בוא תראה. בדלין ממי שרכאורה. מי שרחוב רע צריכים להיבדל ממנו כשבאים לקרוא קריאת שמע. ואת אמר, אכן, אתה אומר שהוא יקרא קריאת שמע? מה, מפש... מחייבים אותו לפשוט את הבגדים? זאת השאלה בעצם. אלא, לא אטיה, אל, דלא, הכוונה לא אטיה, אלא, בשביל להתלבש בגדי אומנותו. אז אם הוא צריך להתפלל, הוא לא צריך לעצור. אבל לקריאת שמע, כיוון שהוא עוד לא התלכלך בבגדים, אז עוד אין לו רעך שלא ימשיך, אלא יעצור ויקרא קריאת שמע. ולא לאכול, התחלת אכילה איזוהי. רבכה רבי בא בשם רבי מי ידיו, זה התחלת תחילה. רבכה אמר זה לא נאמר לעניין הזה של נטילת ידיים זה תחילת הסעודה, אלא לקידוש התאמרת. אז אנחנו יודעים שבבבלי בפסחים בדף קובו מביא הרב, שיש את שיטתו של רב, שמי שטעם כבר אז זה אינו מקדש. אז הכוונה היא כיוון שהוא נטל ידיים זה כמו שהוא התחיל את הסעודה והוא לא עושה קידוש. רבי בא אמר לי ברכה איתה אמרת, כוונה לגבי ברכה, שמי שנוטל ידיו, שיזדרז לברך המוציא, שלא יפסיק ביניהם. רב נסב לידוי, רב פעם אחת נטל ידיים, הוא שכח לקדש קודם. רמז חי אברי למזגה, הוא עצר, אחי אברי רמז זה אולי למזוג לך יין לקידוש. בא אמת תנלי. אמר לי כבר התחלנו בסעודה, מי שמתחיל בסעודה לא מקדש. דילמה, דילמה זאת אומרת, היה מעשה. רב יאשיה ורב שמואל ברב יצחק אבוניית טווין אחלין בחדה מן כבישתא אילייתא. ישבו באיזה עלייה של בית כנסת. והם ישבו לאכול. עטיה אנטי דצלותא, הגיע זמן התפילה. קם רבי שמואל ברב יצחק מצאליה, הוא קם להתפלל. אמר לי רבי יאשיה, אבל לא כן לפן רבי, לא כך לימדת אותנו? אם התחילו אין מפסיקין. ותענך חזקיה. כל מי שהוא פטור מן הדבר ועושה הוא נקרא אידיוט, אז למה אתה עוצר להתפלל? אמר לי, פה זה שונה. למה? ראיה, ותני, חתן פטור. ובכל אופן, חתן, אם רצה לקרות, קורה? אמר לי, ולעבדה רבן גמליאלי, מה אתה מביא משם ראיה? זה לא שיטת רבן גמליאל, שהוא אמר, אם רוצה לקרות, כי כתוב שם במשנה, שרבן גמליאל אמר, איני שומע לכם לבטל ממני עוד מלאכות שמיים אפילו שעה אחת, אבל רבנן לא סוברים ככה. אמר לו, יכול אנא פטרלה כרבן גמליאל. זאת אומרת, אני יכול לנהוג כרבן גמליאל, אני גם רוצה לנהוג ככה. ואמר, איני שומע לכם לבטל ממני מלאכות שמיים שמה, שעה אחת. כן. ולא לדין. רבי ירמיה ורבי יוסף חד אמר, מי שישבו בדין, וחורנא אמר מי שישמיעו טענותיהם. אם התחילו אין מפסיקים, מפסיקים לקריאת קריאת שמע, ואין מפסיקים לתפילה. עכשיו, מה ההבדל בין קריאת שמע שמפסיקים לבין תפילה? אז אתה, אמר ראשון. אמר רבי בא קריאת שמע זמנה קבוע. זה מוגבל. של הבוקר, זה עד שלוש שעות, ושל... ערבית זה הדחצות, אבל תפילה אין זמנה קבוע. זאת אומרת, בקריאת שמע כתוב מפורש בתורה בזמן שבני אדם שוכבים, ובזמן שבני אדם קמים. אבל התפילה, בערב אפשר להתפלל כל הלילה. ובבוקר, שחרית הדחצות ומנחה עד הערב, ועוד מוסיף הרב. שתפילה יש לה תשלומים, אבל קריאת שמע אין לה תשלומים. אז לכן פחות מקפידים בתפילה. אמר רבי יוסף, ההוא אומר טעם אחר, קריאת שמע אינה צריכה כוונה, אז הוא יכול לעצור ולקרוא קריאת שמע. אבל תפילה צריכה כוונה, גם אם הוא יעצור באמצע הסעודה, הוא לא כל כך מכוון, קשה לו לכוון, כי הוא באמצע הסעודה. לכן אומרים לו, תגמור לאכול, ואז תתפלל. אמר רבי מנא קשייתא קומי די רבי יסא, שאלנו, הקשו לפני רבי יוסף. ואפילו תאם מקריאת שמע אינה צריכה כוונה. שלושה פסוקים הראשונים הם כן צריכים כוונה, אלא מה התשובה? מנגוד דהיינו נציבך, מכיוון שהם מעט, הוא מכוון, הוא יכול להתעזר לכן לכוון בקריאת שמע, ולכן מפסיקים לקריאת שמע. עד כאן דף חס.